הבניין, כנס, אני כנס. עולה לרכב, שם מדקיט, יא מפגר, סתום. כנס לתוך הבניין. סתום, אני צריך מדקיט, סתום. מפגר, סתום רגע. אימא'לה, אחי. מזונות. אימא'לה, אני לא יודע אם יש לי מדקיט. נודר. ירדתי. עוד אחד? הפילו אותי. לא, באדי. לא, בבקשה. לא, אני לבד. טוב, תראה מה עושים. אתה שם לב? תראה איזה גיימפליי. זה הכל העניין של גיימסנס עכשיו, שקט. תראה. עניין של גיימסנס, תראה. תראה איזה דרייב ביי הם יאכלו עכשיו. ודניאל דרייב ביי אגב. שנייה. טוב, איפה? שקט. כל עוד אתה לא נותן לי אינפו מסוים איזה בן אדם שלא קלטתי, אתה סותם את הפה. מלא אוליבר, מלא... אל תצעק עליי. לא בא לי לאבד את הנשק. אני! אין, אנטוני מת אחי, נשארתי לבד ברור. זה הקטע. איפה? לא. יאללה. שנייה. הופה. מת אחד? טוב. כדור. שנייה, אני אקח אחרי זה, שנייה, ידעתי. אתה רואה? סתום את הפה, הנה על האמא השרמוטה שלך, סתום, אל תחזיר אפילו, אתה לא מגיב, סתום, אין לך זכות להגיב, יא בן שרמוטה, סתום, כושי אמא שלך, נודר נדר אז שלא יורד לך מיוט עד מחר, יא בן שרמוטה, נדרתי נדר, יא חולה סרטן, לא צריך את הטובות שלך, יא בן שרמוטה, מה אמרתי לך, לסתום את הפה, אמרתי לך, לסתום את הפה,